שנתפס בספרד. אבל זה רק הפריט הראשון. יש פה כל מיני פריטים, עד שאנחנו באים לספר שהיה שייך לאדמו"ר הזקן, מייסד חסידות חב"ד, והוא למד בו והוא כתב עליו הגאות. ופה בדף הפתוח אנחנו רואים הגאה שנכתבה בכתב יד קודשו של מייסד חסידות חב"ד, אדמו"ר הזקן. לידו מונח ספר שולחן ערוך של שהיה שייך לבן דורו, קצת אחריו, רבי עקיבא איגר המפורסם בכל העולם, עם הגאותיו לתלמוד ולשולחן ערוך בכל מקום. יש לנו פה את השולחן ערוך שלו, שעליו הוא כתב את כל ההגאות. לפי הדפים שאנחנו רואים, רואים אנחנו מיד שיש פה אלפי הגאות כתובים, והמעניין הוא שבסוף כל הגאה הוא כתב, הוא חתם עקיבא, שלא יתאו מי כתב את ההגאה, אם זה לא ימצא לדפוס בזמנו. אנחנו מגיעים שוב לזוהר, זה כבר יותר מאוחר. זה הזוהר שהיה שייך לאבא של הרבי. האבא של הרבי היה רב ביקטרינסלב, מה שנקרא אחר כך בני פטרובסק, כיוון שהוא עסק בהפצת היהדות, הקומוניסטים עשו אותו, אחרי משפט ארוך שלחו אותו לארץ גזירה באיזשהו כפר נידח בקזחסטן, כפר שנקרא צ'יאלי. זה היה כפר פרימיטיבי, לא היה שם לא נייר ולא עת, וכל החיים שלו היה לשבת וללמוד ולמד קבלה. האימא של הרבי, כשנודע לה איפה שהוא נמצא, היא מיד לקחה חבילה של אוכל עם כמה ספרים ונסעה עליו להיות איתו אמו במשך 5 שנים. כך במשך 5 השנים האלה היא עזרה לו לשרוד, וגם עזרה לו שהוא יכל לשבת וללמוד, והיא ידעה איך לעשות דיו מעשב ועיצים. היא עשתה את הדיו, והרבי כשהיה מסביר את ההגאות האלה, הוא אמר שבגלל מסירות נפש של אמי שידע איך לעשות דיו, לכן אפשר לראות שההגאות נכתבו בדיו אדום, כתום, כחול ושחור, לפי העשבים שהיו לה. אלה הם דוגמאות. אנחנו נסיים עם הסידור של הבעל שם טוב, שאותו אנחנו לא מציגים במקורו, רק תצלו ממנו ברוב קדושתו, ויש פה הסידור שלו, שבאמצע, שהוא נתן לסופר לכתוב את הסידור, ובאמצע 18, באמצע אחרי הברכה של בוני ירושלים, הוא אמר לסופר להשאיר 2 דפים ריקים עד לברכה של שומע התפילה, כדי שכל התלמידים, כל אחד מהתלמידים שלו יכתבו בקשה קצרה, שהוא כאשר הוא יגיע לשומע התפילה, הוא יוכל להסתכל על הבקשה שלהם ולהתפלל עבורם. אלה הם דוגמאות של כתבי יד של אהרון, של הכתבי יד. אבל יש לו, בואו נעבור לשולחן הזה. השולחן הזה הוא מוקדש. נעבור לשולחן הזה. השולחן הזה מוקדש לחתונות של אדמו"רי חב"ד. נתחיל עם זה. זה יהיה התנאים של הרב רש"ב, הרב חמישי. הסבא שלו, הרב צמח צדק, הרב שלישי, הוא עשה שידוך בינו לבין הבת דודה שלו, והצמח צדק עצמו הוא התחיל לכתוב את התנאים. הצמח צדק כתב את השורה הראשונה של הברכה. זה כתב יד קודשו של הצמח צדק כמה חודשים לפני הסתלקותו. אחר כך הוא נתן לסופר לכתוב את כל התנאים, וזה היה התנאים של הרב רש"ב. אבל נעבור מהרב רש"ב, מהצמח צדק והרב רש"ב, נעבור לרבי. אלה הם 2 ספרים שהרבי קיבל מתנה בחתונה שלו. בספר אחד אנחנו רואים איך שהוא חותם, הוא חותם מספרי והשם שלו, ואחר כך הוא כותב י"ד כסלו תרפ"ט, זה יום החתונה שלו. כלומר שהוא קיבל את זה מחתנה בחתונה שלו. וגם את הספר הזה הוא קיבל בחתונה שלו מאת המחבר. הספר השני הוא אור המאיר של רבי מאיר שפירא המפורסם, שהוא יסד את ישיבת לובלין, והוא יסד את הדף היומי.
הוא נתן לו את זה מתנה וכתב לו כיתוב של ברכות לחתונה שלו. ואחר כך הסיפור המעניין של הספר הזה, הרבי סיפר פעם בהתוועדות. הוא נתן לו את זה בחתונה. ואז ניגש הפרידיקי רבי, החותן של הרבי, ואומר לרבי, היה כדאי שתדבר קצת בלימוד עם רבי מאיר שפירא. טוב, כמובן באמצע הריקודים הוא לא הלך לדבר איתו, הוא נשאר למחרת ואז הוא דיבר איתו. אז מספר הרבי, בלילה לקחתי איתי את הספר, ובמשך הלילה עברתי עליו קצת לראות מה שהוא מדבר, עד שמצאתי נושא שהוא מסביר רש"י על החומש, וראיתי מה שהוא כותב, אז בבוקר דיברתי איתו בנושא. אחר כך הרבי סיפר את זה בהתוועדות, והוא הסביר איך שרבי מאיר שפירא למד את הרש"י, ומה שהיה מוקשה לו עליו, ואיך שהרבי רוצה לפרש את הרש"י. זה מה שאנחנו רואים מהחתונה של הרבי, לא רק את הספרים שהוא קיבל, אלא גם אנחנו רואים, אחרי שגמר את כל הריקודים בחתונה, ואחרי שהלך למלון להיות במשך הלילה עם אשתו, קלתו, שהוא התחתן איתה, הוא מצא זמן במשך הלילה גם כן לעבור על כל הספר, כדי שהוא יוכל לקיים את ההוראה שנתן לו הרבי הקודם, חותנו לעיין בספר ולדבר איתו בלימוד. ניקח עוד דוגמה של השולחן. זה השולחן של מה שמוצג פה קשור למשיח וגאולה, כלומר הספר התורה שהתחיל הרבי הקודם לכתוב בשנת תש"ב 1942 לקבלת פני משיח. התחילו לכתוב אז את הספר התורה, לא סיימו אותו, הרבי סיים אותו בתש"ל, וכעת הוא נמצא פה בבית הכנסת, ומזמן לזמן קוראים בו, והוא הספר התורה שאיתו נלך לקבל את פני המשיח. כשהרבי הקודם הכריז על כתיבת הספר התורה, היו גם בארץ הרבה חסידים. הוא שלח מיד מברק לראש כולל חב"ד בארץ, הרב אליעזר, והוא אמר לו למכור אותיות לספר התורה גם בארץ. הוא מיד קנה ספר מזל מחברת, ושם הוא רשם כל מי שקנה ספר תורה, כל מי שקנה אות בספר תורה, כמה הוא, איזה אות וכמה הוא נתן. ספר שפה כל אחד קיבל שורה. אז פה יש לנו את התחילתה של המחירת האותיות לספר קבלת, ספר תורה לקבלת פני משיח. זה היה בתש"ב. כעבור 5 שנים יצא קהל חסידי חב"ד מרוסיה. אחרי המלחמה הם קיבלו דרך איך לגנוב את הגבול, לברוח מרוסיה והגיעו לאירופה. אז פנה הרבי, אז חתנו של הרבי, הוא פנה לראשי הקהילה ואמר להם שכעת הזמן לקנות ספר תורה שגם אלה שיצאו כעת מרוסיה, גם הם יקנו, יזכו לקנות אות בספר התורה הזה שכותבים לקבלת פני המשיח. פה אנחנו רואים את הרישומים של כל אלה מאנש שעלו מרוסיה, כל אחד שקנה את אות בספר התורה לקבלת פני המשיח. אלה הם דוגמאות אחדות. לעבור על כל הפריטים, ודאי ככה בזמן, אבל נסתפק עם כמה דוגמאות. אולי נסיים עם הארון של חפצים של אדמו"רי חב"ד. נלך לארון של החפצים של אדמו"רי חב"ד. מוצג פה מכל אחד מרבי מה שיש לנו. נתחיל מהרבי מהרש, היה לו ארנק של מסמכים. את הארנק הזה, הרבנית שלו נתנה מתנה לרבי הקודם, לנכד, כשהיה ילד. הוא החזיק את זה כל השנים, ושם אנחנו רואים את הכיתוב שלו, שהוא כותב את הארנק הזה של הרבי מהרש, שהחזיק בו את המסמכים, הסבתא שלי נתנה לי מתנה ביום זה וזה. לידו אנחנו רואים את השטריימל, קולפיק, של הפרידיקי רבי. פה אנחנו רואים את העיפרון שהרבי הקודם היה כותב עליו איתו, את כל המאמרים, מכתבים, שיחות. ולמטה אנחנו רואים שרוול וכיפה.
ליד הכיפה יש כיתוב של הפרידיק רבי שהוא כותב שזה הכיפה של הרבי ברש. השרוול הוא של הרבי צבח צדק, שהיה לו שש בנים בשעת הסתלקותו, ואחרי הסתלקותו חלקו את הבגד שלו שכל אחד מהילדים יקבל חלק. רואים מה, כמה השרוול הזה יכול לספר לנו. רואים שרוול, רואים שהוא ישב כל הים ולמד, ונשען על המרפק של היד. כל כך למד בעיון עד שנהיה שם חור מרוב דוחק שהוא נשען על המרפק בעת הלימוד. והוא המשיך ללכת עם זה עד שנהיה חור יותר גדול. ככה היה, כל כך לא התחשב עם היופי של הבגדים שלו, הכל היום היה עסוק בלימוד. אבל נעבור כעת לפריט האחרון של חפץ של הרבי. אין מקום בארון להכניס את החפץ. אז שמנו את זה בנפרד, ושם אנחנו מציגים את הסטנדרס הראשונים של הרבי. כמובן במשך כל כמה שנים עשו סטנדר חדש, והישנים נשארים, מכולם נשמרים במחסן, בספרייה, וגם הכיסאות. אבל פה אנחנו מציגים את שלוש הראשונים. בשנה הראשונה הרבי לא הרשה שום סטנדר. פעם הגישו לו כיסא, סטנדר, הוא מיד הרחיק את זה והתיישב על שולחן רגיל כמו כולם. כל התנועה שלו הייתה, הוא לא רצה להיות אחרת מכל החסדים. רצה לשבת על ספסל ועל שולחן כמו כל החסדים. אבל אחר כך ראו הצורך הכריח שיהיה לו סטנדר, אז הוא הסכים שיבנו לו כזה סטנדר קטן, נמוך, עלוב, ועליו התפלל במשך שנתיים שלוש. אחר כך כבר ראו שזה לא מעשי. החליטו לבנות קצת יותר גדול. הרב התפלל על השולחן הזה עוד כמה שנים. אחר כך הרב יצא בארץ, בכפר חב"ד, בית ספר למלאכה לאלה שעולים חדשים, שהם רוצים חצי יום ללמוד, חצי יום ללמוד עבודה. היה שם גם מחלקה לנגרות. במחלקה לנגרות החליטו לבנות סטנדר בשביל הרב. היה אז צ'רטר, מטוס מוזכר, שבו באו בשנת תשכ"ט המון חסידים לתשרי לרבי, שלחו את הסטנדר הזה עם המטוס, החסידים הביאו את הסטנדר לרבי, הרבי אמר, הוא עשה התוועדות מיוחדת לקבלת פני האורחים, הרבי הורה להעלות את הסטנדר על הבמה בשעה שהוא יושב בהתוועדות עם החסידים, ואז הוא, בין שאר השיחות הוא אמר שיחה מיוחדת בקשר לסטנדר. הוא סיפר סיפור שאלתרבי מית על הרבי, אלתרבי אמר שהוא מתפלל עם הסטנדר והסביר את זה. אחרי ההתוועדות הרבי אמר להעלות את הסטנדר לחדר היחידות שלו. זה היה בחדר היחידות במשך חצי שנה. אחר כך סוף כל סוף הסכים שיקחו את הסטנדר, יעמיד את בית הכנסת ויתחיל להתפלל עליו. יחד עם זה יש לנו אחד מהכיסאות, שיש פה כמה כיסאות בספרייה, כל פעם, כל הכיסאות עשו באותה צורה, על הכיסא הזה במשך 10-15 שנים הרבי עליו התפלל כל התפילות של שבת, התוועד, אמר את כל השיחות ואת המאמרים במשך 10-15 שנה, זה היה הכיסא של הרבי לתפילות ולהתוועדויות. אלה דוגמאות אחדות של התערוכה, יש פה עוד הרבה פרטים, לא נספיק, רק שיהיה לנו סקירה כללית מהי התערוכה. הספרייה עצמה יש בה 250 אלף ספרים, רובם עתיקים נדירים. זה לא ספרייה פתוחה שכל אחד בא לקרוא פה ספרים. זה ספרייה שבאים פה חוקרים או לומדים, רבנים, שרוצים לראות איזשהו ספר נדיר שהם צריכים לבדוק משהו ואין להם אותו בספריות הרגילות, יש פה אולם קריאה, הוא ממלא טופס, השפה מביא לו את הספר, הוא יכול לקרוא. אבל כל אחד מהחסידים או כל אחד בכלל רוצה לראות מה יש פה מיוחד בספרייה. בשביל זה יש לנו פה את העולם הזה, בו אנחנו מציגים מפעם לפעם כל מיני פריטים מיוחדים שיש בארכיון של הספרייה. זה פתוח לקהל כל יום כמה שעות,
כל אחד יכול לבוא לפה, לראות את הדברים הכי המיוחדים שיש בספרייה של חב"ד.